סליחה על השיעור שהתבטל יום חמישי, אלא שהרופאים חמישה ימים חיפשו למה יש לי חום גבוה 39.5 ולא מצאו. עד שמצאו, וברגע שמצאו, הוציאו את כל מגפותיהם ויצאו למלחמת חורמה נגד החיידקים. ומגיע להם, כי יש לדעת שהחיידקים הם רוצים להשמיד את כולנו. אמנם חיידק זה קטן? מאוד קטן. אבל יש הרבה. מיליארדים, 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 מיליארדים. באדם עצמו יש כמות חיידקים השוקלת 2 קילו. חלק חיידקים רעים, חלק טובים, חלק לכאן ולכאן. והחיידקים הם לוחמים. מלחמת חורמה במין האנושי. לא בוחלים ואף אמצעי, ולפעמים מצליחים, כגון המגפה השחורה, הדבר, שהרגה חצי עד רבע אירופה. ולא רק הרגה, אלא זה לא שפתאום אדם היה לו והיה מת. היה מסתובב שעות וימים ושבועות, מתנוון, הבלוטות, כל מקום שהיו בלוטות, היו מופיעים כדורים שלמים, בגודל כדור קטן, תפוז, בגודל ראש של תינוק, הבלוטה בצוואר ועוד מקומות אחרים. וסובלים ומסכנים. ולא רק הם סבלו, אלא אנחנו גירשנו אותם. כי פחדנו לדבק. לא ידענו את תהליך ההידבקות. אבל ידענו שזה מדבק. לכן היו זורקים את האנשים האלה החוץ. כל ספינה שהייתה מגיעה, היו משהים אותה 40 יום בנמל. ועם הפסדים כלכליים שאי אפשר לתאר. אבל אי אפשר לקחת סיכון שחיידק אחד, או לא חיידק, אלא משהו, אז לא ידעו על חיידקים, יפרוץ אל היבשה ויהרוג עיר שלמה או מדינה שלמה. כל מה שהורידו מהספינה היו מעבירים באש. נגיד ניירות, ספרים, אוכל, בגדים, לשרוף את הגורם של המחלה. המלאריה זה עדיין המחלה
שהורגת הכי הרבה אנשים בעולם. פעם בארץ הייתה מלאריה. עכשיו אין. כי ייבשנו את החולה. יש אומרים, חבל שייבשנו, זה היה יפה. היה יפה מאוד והיה מלאריה. כי היתושה, הנופלס, היא גדלה על ביצות. והחת תאי, ששכחתי שמו, שמעביר מחלת המלאריה, הוא מתפתח בתוך היתושה הנופלס. אבל בעולם, מלא מלא מהאנשים נהרגים עם מלאריה. יש אחד צדיק אומות העולם, ביל גייטס, עשיר גדול זה, מאות או 100 מיליארד דולרים. הוא אמר, אני תורם, לא יודע ככה, מיליארדים של דולרים, עד שאני מחסל את כל המלאריה בעולם. אני מייבש כל הביצות על פני כדור הארץ. ואז לא תהיה מלאריה. אכן, אבל יש עוד חיידקים, הרבה הרבה. והם לוחמים נגד האדם ללא רחם ורוצים לחסל את כל המין האנושי. אבל עכשיו האדם, מה שנקרא אצל הרב קוק בעולת ראייה על התפילה לפני שלוקחים תרופה, אדם יש לו צלם אלוקים שבשכל המדעי. ובצלם אלוקים שבשכל המדעי הוא לוחם נגד. בשקט ובבטחה. נגד. מיליארדים של חיידקים. מה זה מיליארדים? מיליארדים של מיליארדים. עומד במעבדה, איש עם חלוק לבן, משקפיים עם מסגרת זהב אם אפשר, מטפטף טיפות מבקבוקונים, רושם דברים, במיוחד במכון פסטר, ו... יוצאים למלחמה. ויש להם אנטיביוטיקה, עוד אנטיביוטיקה, עוד אנטיביוטיקה. ניסי ניסי. צריך לדעת שהחיידקים הם קדמו לנו. פעם לא היו בני אדם פה. טוב, עבור, עוד לפני שהיו בעלי חיים, חיידקים. כל כדור הארץ, חיידקים. הם שלטו, אבל זה התקדמות. כי קודם היו חומרים ראשונים. שהתפזרו בעולם עקב המפץ הגדול שעשה ריבונו של עולם. האם התוהו ובוהו זה המפץ הגדול?
זה לפני המפץ הגדול, אחרי המפץ הגדול. זה באמת לא מעניין אותנו. מעניין אותנו חומש רש"י. אבל זה מה שהיה. ולאט לאט, החומרים התארגנו יחד ונוצרו. אטומים, מולקולות, זה תהליך יחסית מאוד מהיר. 300,000 שנה. במשך 300,000 שנה עברנו מפיזיקה לכימיה. אחר כך, זה הכימיה שלטה בעולם 10 מיליארד שנה. חומרים, כימיים, שמתחלפים אחד לשני, הרכבות אחד בשני, במשך 10 מיליארד שנה. קדוש ברוך הוא, גאולה קימה קימה. קדוש ברוך הוא, הלא במאמר אחד יכול לברות, אלא בהרבה מאמרות. ואחרי 10 מיליארד שנה, הופיעו יצורים אורגניים. זה ידידינו החיידקים, החטאים. חיידק הוא פרה רבה, פילי פלאים. מחיידק אחד נוצרים 2, 3. אין דבר כזה שמאטום אחד נוצרים 2. אבל הם יכולים. חטאים, טפילים שונים, חיים על אחרים, אוכלים אחרים, מתפתחים מאחרים, כל כדור הארץ. 3 מיליארד שנה. שלטון החיידקים. מרק. מגעיל. כל כדור הארץ. ואחרי 3 מיליארד שנה, בערך, אני לא, וזה 800 מיליון יותר או פחות, התחילו להופיע על פי סדר האלוקית, בעלי חיים והאדם וכו'. והחיידקים אומרים לאדם, מי אתה ומה אתה בכלל? מאיפה אתה צץ? אתה לא יודע מה זה חזקת מרה כמה? אנחנו שולטים על כל מנגנוני ההתרבות וכו'. וזה נכון. האדם היה מאוד מסכן ולא הצליח לגדול. לא הצליח לגדול. לא הצליח לחכות את המנגנונים של החיידקים. עד שבסוף בא השכל האנושי, צלם אלוקים של השכל האנושי, ואדם התחיל להילחם. שאלה טובה. והקדוש ברוך הוא לא יכול להחליט שהחיידקים היו, עשו עבודתם, שלום. זה לא הולך כך. יש חיידקים טובים, יש חיידקים לא טובים,
יש חיידקים הורגים, חיידקים יותר גרועים. אנחנו לא יודעים. אבל הם אויב. וזה הפלא. שכל אחד לחוד, הוא לא יכול לעשות כלום. אבל הוא מתרבה, למיליונים, מיליארדים וכולו, ובסוף יכולים להפיל בן אדם. באופן כללי, החיידקים, יש להם אסטרטגיה. הם מחלישים את האדם. הוא חלש. אין לו כוח. אין לו כוח ללכת לרופא. אין לו כוח לטפל בעצמו. אין לו כוח להתרחץ. הוא שוכב לו על המיטה או על הרצפה. ואז החיידקים לוחמים נגדו. אם האדם היה חזק, היה נלחם. לכן הדבר הראשון, החיידק, מחליש אותו. על ידי חום גבוה, על ידי הרגשה לא טובה. זה החלש את האויב. זה מזכיר לי שבאמת אדם יש לו הרבה מחלות, הוא מאוד מאוד חלש, כמו דלקת ריאות שגילו הרופאים. אדם הוא חלש, חלש, אין לו כוח לעשות כלום. לפעמים יש לו חשק לשבת על כיסא ולעזוב את הכל. זה הזכיר לי מה שהרגשתי. החיילים הרוסים שהיו חולים ופצועים וברחו מהצבא הגרמני. ולא היו ג'יפים, או אפילו עגלות, לפנות אותם. והחייל הרוסי, כבר לא היה לו כוח, היה שוכב בשלג. וזה הדבר הכי נעים לו, להירדם פה לנצח. והחובשת הקרבית, אמרה לו, קום! לא יודע איך אומרים ברוסית, קום. קום! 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 והכריחו אותו לקום. וללכת. עד בית החולים. 80 קילומטר. האחות הקרבית זה אמו של אפייתם. שלחתי שם לניחום המילים לפני חצי שנה. הוא סיפר עליה. אישה קטנה תקומה. חיילת בצבא הרוסי. קום, לך, לך, לך. 80 קילומטר. דוחפת אנשים. לא מהמקום שיושבים למקום השיעור. קצת יותר מזה. היו גם חיילים עם איברים מרוסקים שלא יכלו ללכת. אז היו סוחבים אותם על
מגלישות. אבל דם היה מטפטף לכל אורך הדרך. וזה היה מושך זאבים שרצו לחטוף איזה רגל, איזה יד שבולטת. והיה צריך למשוך את העגלה ולגרש אותה. את הזאבים. בסוף עלתה לארץ. אמרה, החברים שלי הם בקיבוץ עין גב. אמרו לה, אל תלכי. למה? זה אבוד. מה זה אבוד? זה ייפול בידי האויב. אתה היית שם. אתה זוכר כל הסיפורים האלה? אבוד. היא אמרה, למה אבוד? כי אין גב. זה סגור מכל הכיוונים על ידי האויב. אין מאיפה להביא הגנה. לא צריכים אותך לשם. היא אמרה, זה בדיחה? אין לך מושג מה זה צרות. לזה, לצרות האלה של מלחמת השחרור, אתם קוראים צרות? אתם יודעים מה זה הצרות? שם, שעברתי ברוסיה? איזה מפונקים. אומרת, על אפכם ועל חמתכם אני הולכת לעין גב. ובסוף ברוך השם. עין גב לא נפלה. אנחנו עברנו מלחמת השנייה, קרבות מאוד קשים, בצבאות בחוץ לארץ. וזה לימד אותנו עוז וגבורה ומסירות. פעם סיפרתי, לנינגרד, 6 מיליון אנשים. אחרי המלחמה, 2 מיליון אנשים. 4 מיליון מתו מרעב. בגלל המצור הנאצי. אנשים אכלו. אכלו נייר. היו לוקחים נייר. מרטיבים אותו, שמים בחוץ דקה, כמו צ'יפס. לאכול עכבר, זה היה נחשב מעדן. יש שרצו לאכול בני אדם שמתו. הצבא האדום ירה להם. אמר, זה לא. אנתרופו. או פשיזם, זה לא. היו מביאים אוכל על מציות. הגרמנים היו מפגיזים מלמעלה. היו עוברים מעל הנהר הקפוא, מסביב ללנינגרד. אחר כך, והיו, לפעמים, פתאום, והיו חורים שנסגרים מיד. אחר כך לא יודעים איפה יש חור, איפה אין חור. אז הנהג היה עם שתי הרגליים על המדרכה, וככה נוהג. שאם המסעית פתאום טובעת, הוא קופץ הצידה. 4 מיליון מתו. נשארו 2 מיליון. אחד אומר לי, אני הייתי שם. שני אומר,
גם אני הייתי שם. אז אתם מכירים. זה הבן אדם הנאיבי, חושב ששני מיליון אנשים, כולם מכירים את כולם. אומרים לי, זה לא נכון. ששרדו שני מיליון. גם אלה ששרדו מתו. מהסבל הנורא. אבל אתה חי. יהודים מחזיקים. זה מלחמות. מה שהיו שם. פה. מפונקים. מפונקים. לא יודעים מה זה. מסירות נפש. לא סיפורים. רחוקים. חייבת עולם השנייה. נגד הגרמנים. נגד השטן. לא שאנחנו חסידים גדולים של הרוסים. מתלונן על שרותיו בעולם הזה. לזכור פרופורציה. זה לפני אמונה בשם, ששום דבר לא מקרי, והכל שייך לסדר הנהגה אלוקית. לא. לפני זה שכן. אומר הרמב"ם במורה נבוכים. צריך פרופורציה עד שאדם מעיז להתלונן על מה שקורה לו בעולם. לא אמרנו לו ללכת לטיפול, וללכת לטיפול, ודאי, ודאי. אבל לא, להתלונן. אתה לא יודע פרופורציה בין הדברים. אשרינו שאנחנו יודעים להילחם נגד החיידקים, שהם אויב גדול, עוד יותר מהנאצים. אומנם אין להם בחירה חופשית, אבל בפועל, חיסלו יותר אנשים. ואשרינו שבארץ ישראל אנחנו חיים בגן עדן. וכל הצרות שלנו זה ברושים. זה שום דבר. לעומת הצרות שאנחנו עברנו, שהמין האנושי עבר. חזק ואמץ.